המכבים. מי ימלל? לא, רגע. אפשר, כבר נתחיל. נר המכבים, בליל כ"ה בכסלו, לפני למעלה מ2100 שנה, הדליקו המכבים את מנורת המקדש כאות לחירותם המחודשת. מאז דולקים הנרות, כל הרוחות הנושבות לא יכלו לכבותם, ונערות לא שטפום. בכל הדורות שמרה האומה על נרות החנוכה, אורות החירות של המכבים, עד שזכינו להדליקם במדינת ישראל. נר שני למי יש? לי. בבקשה. כשנכנסו יוונים בהיכל, טימאו כל השמנים שבהיכל, וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחם, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד. נעשה בו נס והדליקו ממנו 8 ימים. לשנה אחרת קבעום ועשאום, ימים טובים בהלל ובהודאה. עכשיו קט קטן. השיר של קט קטן. כן? זה לא לפי הסרט? החיילות והחיילים המשרתים בצבא הגנה לישראל, ונזכור את השבויים והנעדרים שאינם איתנו היום. אתם החיילים והחיילות, נושאי לפיד מורשת הקרב והאחווה, הלוחמים מקרבות יהודה המכבי ועד צה"ל של היום, הנאבק להבטחת חיי שקט וביטחון במדינת ישראל העצמאית. אתם המתייצבים לדגל ביום פקודה, באומץ ובגאווה, המתגייסים למשימות השעה, בנחישות ובהקרבה. אתם, אי שם, במערב החשוב, השומרים על הגבול ועל הבית, השבים מאימונים מפרכים בקרבות, וחולמים על יונה מלא של זית. אתם עמוד האש והענן. העשן. אתם התקווה לשלום ולאור האיתן. מי מלל עכשיו? מי מלל עכשיו? אני מבקש. אז בואו נקרא לסרטים הבנות. מי ימלא גבורות ישראל אותם? מי ימלא גבורות ישראל אותם? מי ימלא יקום הגיבור גואל. גבורות ישראל אותם? מי גבורות ישראל אותם? מי יקום הגיבור גואל. עכשיו יש אבא נרימה, אבל אפשר